תזניק. לירון, זונית. רגע. מה אתה? לא, אני זניק. לא, התחלת באחד. אז חכה. אפשר לשחק. לא, לא, מה זה אחר הזה? יש, 1-0. יש צילום מסך, אחי. מה אתה? פה אתה את האחוז, אחי. את מה? איזה זין? בוא נאחי, אתה מפסיד? אין? חייב להביא את הפוליס. בסדר. זנק. גם הוא יוצא 2-1. טוב, אתה. יאללה, מה אתה קצת מזה? שיענה. יאללה. שזנק. יוצאים בצורה, אבל אבל תגיד זה מהר. אתה הסכמת, בא. לא הסכמתי. רגע. זה לא נחשב. איזה רמאי הוא? הוא הסכים. וגם הוא תקף אותי אם הייתי מת. טוב, תקבל אליו. חייב להראות לך 0. די. יש, 2-1. הייתי אמור כבר לנצח. יאללה. אין לי סיכויים לך, אמרתי לך. מה? אין לי חיים אבל, אליאב. זרוק לו, יאללה. מה זה? זנק, אולי זה הספיק. אם אני אגיד לך עצור, אחי, תעצור, בסדר? מה לא? תחק, נו יא. אין לי חיים. אין לי חיים. בכלל? יש לי 70, אבל פחדתי, לא היה לי חיים, וגם הוא התחיל באחד. נכון, הוא התחיל באחד? משהו כואב. זרוק לו חיפיקו, אליה, זרוק זה, חמצן. זרוק לו, איזה... חכה, אני קונה חיים. נו, אין פה לקנות חיים. קנה לי גם. לא קונה לך, ילד מגעיל. רק ישן. תקנו יעלי. תאשר. עד 4. נרשום את זה בצ'אט. אני ילד גבר, אחי. תרשום מאשר, תשאל אותו. קחו טיפה ימיני, זה לא יפריע לכם, תרשו להתלונן. בוא נאחי את הסיפור. אבל זוז, מה זה? יש, 3-2. אופלה, יש לנו פה... הוא גם התחיל מלפניי. זונית. אליאס, תגיד לי, אני אעשה שיתוף, תגיד לי איך להוציא אחרי זה, איך לשמור את הסרטון, בסדר? אני אומר. הוא תמיד מתחיל מלפניי, אני לא יודע איך. מה זה, זה כמה ריף, מה זה? לירון! יש, 4-2. בסדר, אליאב, תגיד לי איך, אני אעשה שיתוף, תגיד לי איך לעצור.
איך עוצרים? אליאב, מה לעשות בסרטון כדי לשמור אותו? שיש לך ריבוע, תראה לי. פה? תעשי טיטוט, לא רואים אותם. פה? נו, אני עושה. פה? פה? בריבוע, תחפש פה? יש ריבוע של פאוז. סטופ, יש לי פה סטופ. יש לי פה סטופ. סטופ, זה סימן של ריבוע או של... סימן של ריבוע, לא מלבנים, נכון? ריבוע. כן. יופי.